שלום לכולם, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו ביום שישי לפני כניסת שבת קודש. אנחנו נראה פה אקווריום בעבודה אומנותית. האקווריום הזה הולך לשמש לגידול סטינגרים, לכן הוא אקווריום שמודבק בשיטת ההדבקה של רימליס. רימליס אומר שאין לו חיזוקים אמצעיים באמצע לרוחב ולאורך, כי צריך שיהיה פתוח להכניס ידיים, להכניס גוף, לשחק, לבדוק, לנקות, לתחזק. מה שכן הגברים במידות של 90 על 90 בגובה 50, הוא נותן לנו 400 ליטר מים. כמובן שבגברים יש חיזוקים תחתונים מלוטשים בפאזה, על מנת שהסטינגרי הוא חתול רצפה כדי שלא ייחתך מהמזוויות של הסוכית, גם הרצפה חיזוקים מלוטשים. כמובן שהגברים עשוי בעבודה עם הדבקה, עבודת יהלום, לא צריכים לחזור על זה, רק שכן אנחנו נראה במה מדובר. הנה, רואים את ההדבקות, אין דבק בצדדים, אין דבק מרוח, אין הברזות, הכל מבריק נוצץ, ממש כמו יהלום. אוקיי, בעבר משני מכסים סך הכל, המכסים כבדים, עשויים מעובי זכוכית 6 מילימטר, כמובן שהכל מלוטש, הכל יושב על קריות גומי. אנחנו נפתח, נראה במה מדובר, את החיזוקים שעשינו ברצפה. הנה, אני מראים מכסה אחד, הנה, רואים את הקריות, רואים, זה הקריות, זה חריצים, חורים להאכלה, בקוטר 50 מילימטר. יש פה שני כתרים ב-100 מילימטר להכנסת צינורות, ליציאה של צינורות, כל מה שרוצים. הכל מודבק, הכל מבריק, מטורף. בבקשה. אנחנו עכשיו נרים, נראה את החיזוקים שיש ברצפה, נדבר גם עליהם. בסדר? שנייה אחת. שים את זה בצד. בוא נראה. יש לנו פה למטה חיזוקים על הרצפה, כמובן שהם חייבים להיות מלוטשים מפאזה יהלום, על מנת שהחתול סטינגרי לא יקבל חתכים. בבקשה, אפשר לראות, הכל מעובד עם פאזה יהלום. יש קרקר 7 מילימטר, אפשר לראות מכסים, הכל מלוטש, הכל נקי, מבריק, נוצץ. אין יותר יפה מזה. אקווריום, באמת עבודה יהלום. זה לגידול סטינגרים. אני מאמין שיהיה בהצלחה, בכיף, לבחור שהולך לגדל פה סטינגרים. יאללה.